סיפורים, הכוונה לספר דברים שהם לא קשורים לסיפור המרכזי. ותמיד, למרות שכל שאלה היא לא עוזר, הכוונה היא, ביחס למה שאתה רוצה לשאול, אל תספר לי את מה שאתה לא רוצה לשאול. זה הכוונה. תבין, עכשיו נתחיל מההתחלה. מה אתה רוצה? ואל תספר לי סיפורים נוספים חוץ למה שאתה רוצה. אני אשמע אקסט. אני מרגיש שיש שני צדדים. צד אחד זה כמו שאני מתקרב אליה, בצד אחד שאני מתרחק ממנה, ולא טוב לי פה, ולא טוב לי פה, ואתה פה באמצע, וזה גם מטריף אותי. אוקיי. אוקיי, מה אתה חושב? תסביר, בוא תן דוגמה. אם אתה מתחיל להיות איתה בקשר, יש איזה יתרונות וחסרונות, אם אתה מנתק את הקשר. מה שקורה זה, כל יום קורה אותו דבר. אני מרגיש חסר כשאני לא מדבר איתה, בכלל. אתה מרגיש חסר גם כשאתה כן מדבר איתה. וכשאני מדבר איתה, אז אני מפחד ממה שיכול לקרות, ואני לא רוצה. אוקיי, אז מה אתה מציע? וגם באמצע... אתה אמרת שינוי חיצוני. איזה שינוי חיצוני יכול לעזור? לא יודע. איזה שינוי חיצוני יכול לעזור? מה אתה אמרת? אתה אמרת, תראה, אם אני עובד, רע לי מזה שאני עובד, אני שמח מזה שיש לי כסף. אם אני לא עובד, אני שמח מזה שאני לא עובד, רע לי מזה שאין לי כסף. איזה שינוי חיצוני יכול לעזור? שתזכה בלוטו, אבל כדי לזכות בלוטו, אתה גם צריך להתאמץ. אתה מבין? שינוי חיצוני זה יכול להיות אולי פשוט החלטה וזהו. תחליט. לא, אבל זה לא יעזור לך החלטה וזהו, כי שני הצדדים לא טובים. אבל אם הוא מבין את זה, באמת ששני הצדדים טובים, אז למה? כדי להחליט, אתה צריך, ולמה אתה לא מצליח להחליט? אתה אומר, אולי אני אצליח להחליט, ויאללה, לא מסתכל יותר לצד השני. אני יודע... דרך אגב, החלטה זה לא שינוי חיצוני, החלטה זה שינוי פנימי. אתה מסכים איתי? שינוי חיצוני פירושו, בוא נתחתן איתה. בוא נמחק את הטלפון, זה שינוי חיצוני. להגיד לנחליט, זה שינוי פנימי. כדי להחליט... כן, אבל נמחק את הטלפון שלה, זה הכל. כן, אבל כדי להחליט, אבל זה לא יעזור, כדאי שאתה חושב עליה. אתה זוכר את הטלפון בעל פה, לא? מה? לא זוכר את הטלפון בעל פה. תקפוץ על הבזק, תעשה טלפון. מה? אתה לא זוכר אותו בעל פה? ואתה אין לך דרך להשיג אותה, כדי אם אתה מוכר, אז זה נקרא, שקבל את הטלפון. אתה יודע איך לתקשר איתה. יש שני צדדים, צד אחד זה ההתקרב אליה, צד אחד זה להתרחק. אני יודע, מה זה יודע? אני חושב שאני יודע. חווה, מרגיש. אני חווה שאני, כרגע אין מצב שאני יכול להיות זוגי. אוקיי. לא יכול לחוות, לא מרגיש שאני יכול לחוות את החוויה הצמצום הזו. אוקיי. ואז למה אני לא פשוט שם קאט? כי אני מבין שאני לא יכול להיות בצד הזה וזהו. כי אם היית חושבים, אתה אומר, אתה מבין שאתה לא יכול... אגב, מה אמרת? אתה מבין שאתה לא יכול להיות איתה בזוגיות, נכון? זה כמו אם אמרת נגיד עבודה ו... רגע, שנייה. אתה אמרת, אתה מבין שאתה לא יכול להיות איתה בזוגיות, נכון? כן. ואתה איתה בזוגיות? כן. אז מה הבעיה? אתה לא רוצה להיות איתה בזוגיות, אתה לא יכול... אז אתה לא איתה בזוגיות, מה הבעיה? אבל אני כאילו לא איתה בזוגיות, אבל בראש שלי אני כל הזמן בזוגיות איתה, וגם... אתה יכול להיות איתה בזוגיות בראש שלך? או גם זה אתה לא יכול? עובדה שכן. אז הנה, עובדה שכן. אתה שאלת, האם אני מבין שאני לא יכול להיות בזוגיות, אז למה אני איתה? אתה איתה, אבל לא בזוגיות. אתה איתה במה שאתה חושב שאתה יכול להיות איתה, שמביא לך תועלת. כן. מה כן? אני איתה במה שאני חושב שמביא לי תועלת. במה שאני יכול לסבול, כי עובדה שאני שם. נכון. כאילו אם אני שם, זה אומר שאני יכול לעשות את זה. נכון. אני יכול, אני בדיוק איפה... מה שאני יכול לשאת, שאני מביא תועלת. אבל עכשיו, בזמן האחרון אני מתחיל להבין שזה לא מביא תועלת כל כך. אז אם זה לא יביא לך תועלת, אתה לא תעשה את זה יותר, מעצמו. מתי הפעם האחרונה שדפקת את הראש בקיר? לא קרה. למה? כי זה לא מביא לך תועלת, נכון? זאת אומרת שאם אתה תגיע למסקנה שזה לא מביא לך תועלת, אתה מעצמו לא תעשה את זה יותר, כי יש לזה עלויות. נכון. אז מה זה תלוי בשינוי הבנתי? מה נכון? שזה תלוי בשינוי הבנתי, ולא חיצוני, כי אני כרגע לא יכול...
יש שום דבר שמשנה בחיצוניות, לא... הקונפליקט הוא פנימי, הוא לא חיצוני. עוד משהו בעניין הזה. מה אמרת, הקונפליקט הוא? פנימי, לא חיצוני. יש בתוכו קונפליקט רגשי. טוב, תתבונן בדבר. אתה רוצה לשאול עוד שאלה על זה? כן. דבר. אני רוצה כיוון התבוננות חדש. איזה כיוון? אתה צריך לקחת...